שלום לכולם, היום אנחנו נדבר ונסביר מה זה equalizer. equalizer מהמילה equal, בעצם שזה השוואה, שוויון, מכשיר שיוצר כדי להשוות בין תדרים. תכף אנחנו נראה שבעצם הוא גם כן לא רק משווה, הוא גם כן יודע להדגיש תדרים בצורה מאוד פשוטה, מכשיר מאוד פשוט, מאוד קל להבנה. ובואו נתחיל. אז ככה זה נראה. זה האקולייזר שלנו, בעצם יש לנו פה את כל התדרים, מ-20 עד 20 קילו הרץ, בעצם, וכל מה שאנחנו עושים במכשיר הזה, זה בעצם לוקחים איזשהו תדר מסוים, ומרימים לו את הווליום, ומורידים לו את הווליום. למשל, ניקח את התדר הזה, הנקודה תהיה על 1 קילו הרץ, כן, 1 קילו שזה תדר מסוים, תדר ממש די באמצע של הסקאלה, כמו שאתם רואים. אפשר להעלות אותו, רק את הווליום שלו, ושאר התדרים מסביב, בהתאמה, יישארו באותו ווליום, ואז בעצם ייצור לי הדגשה של אותו תדר, או הפוך, אני לוקח וחותך אותו, ואז בעצם התדר הזה יורד, הווליום שלו יורד, זה ווליום, הווליום שלו יורד במינוס 6 dB, אם אני כאן, כן, זה ה-6 dB, 12, וכולי, ובעצם כל שאר התדרים נשארים אותו דבר, ואז בעצם בתמונה, בסאונד שאני אשמע, יהיה לי בעצם חיתוך של אותו תדר. אז ממה זה מורכב? איזה פרמטרים יש לנו פה? יש לנו פה בעצם high pass filter ו-low pass filter. high pass filter אומר, זה פילטר שאומר שכל התדרים שמעליו הם יעברו וייכנסו. זה נראה מאוד פשוט, אם אני אפתח אותו. שימו לב בעצם, כל שאני מתקדם בתדרים, כן, תכף אנחנו גם נשמע את זה, בעצם אני שם אותו על 100, כן, באזור 100, ו-100 הוא יתחיל איזשהו שיפוע, שכל אוקטבה הוא יאבד 6 dB לאוקטבה, כל אוקטבה הוא יאבד 6 dB. כן, עם זה אני גם יכול לשחק, להחליט שאני רוצה שיפוע יותר גדול. כן, 12 dB לאוקטבה, 18 או 24, שזה חיתוך ממש ממש אגרסיבי, ובעצם זה אומר ש-100, זאת אומרת, מ-100 והלאה ייכנסו כל התדרים, וכל זה יישאר בחוץ. כן, לדוגמה, אם יש לי פה איזה הפרעות של בס, איזשהו דלת שנתרקה, זה אוטובוס שנסע בחוץ ויש לו תדרים מאוד נמוכים שנכנסו לי להקלטה, אני אשים את זה, וזה בעצם לא יתייחס, זה כאילו לא קיים, זה לא נמצא שם, ואני לא אשמע את זה. בואו נשמע רגע את זה על הגיטרה האקוסטית שלנו. כן, אז ככל שאני עולה, לא שומעים את הנמוכים. פשוט חותך אותם. אני עולה עוד ועולה עוד. כן, זו אותה גיטרה, אבל פשוט בלי כל התדרים האלה, רק 105 קילו ומעלה. שימו לב מה קורה אם אני מוריד את זה פה לשיפוע יותר דק, אני אקבל כמעט עד 1 קילו תדרים, אמנם בווליום נמוך, אבל אני אקבל אותם, ייכנסו לתוכו. אוקיי. זה בסך הכל השיפוע שנשאר בעצם הפילטר על אותו מקום. מצוין. אותו דבר יש לי גם, אותו פילטר יש לי פה מהסוף. אני יכול לחתוך תדרים מלמעלה, להשאיר רק את הנמוכים. בואו נשמע את זה ממש כמה שניות. כן, לאט לאט אני סוגר. רק התדרים הנמוכים של הגיטרה האקוסטית נכנסת, כן, כמובן אני משחק עם השיפוע. בהתאם. כמו שזה נראה, ככל כן, ממש הכל פה רשום. כן, ניכנס עד לפה תדרים, פשוט הווליום שלהם ירד, 18 dB מהמקור. אז זה הפילטרים שלי. אוקיי. נלך לאיזושהי נקודה אחרת פה בשיר. הדבר הבא שלנו, יש לנו בעצם מדפים, או שלף, יש לנו low shelf ו-high, כן, ו-high shelf, low, כן. בעצם, והדבר הזה אומר דבר כזה, בעצם, ככה זה נראה, כבר תבינו מה זה אומר, אני אשים אותו על 100 ואני מתחיל להעלות אותו, בעצם כל התדרים, כן, עד כאן בעצם יעלו בצורה שווה, אחידה, כמו מדף, ולאחר מכן זה ימשיך סביב ה-0 כרגיל, אני יכול להיות ב-12, ב-6 ומה שביניהם, כן, פה זה ייתן בעצם הדגשה על התדרים הנמוכים, אבל לא משהו נקודתי, אלא בעצם כל התדרים הנמוכים מתחת ל-100 יעלו או ירדו, כן, ואני רוצה שישארו לי תדרים נמוכים, אבל אני רוצה גם כן איזושהי הנמכה מסוימת.
פה גם יש לי עוד דבר שנקרא Q, שאנחנו נפגש אותו גם בהמשך. ה-Q בעצם זה הרוחב פס, או בעצם השיפוע. כן, ככל שאני יעלה אותו, כן, זה יכול להיראות ככה, וזה יכול להיראות שיפוע הרבה יותר נמוך, וזה בדיוק לפי הצרכים שלי, לפי מה שאני רוצה. בואו נשמע רגע את השלף הזה. כן, הוא דומה להיי פס, אבל בעצם הוא משאיר לי כן תמונה של נמוכים, כן? וגם כאן. מגביר לי מאוד את הנמוכים, אבל משאיר לי עדיין את הזמזומים של הגבוהים היפים. והרבה פעמים אני אשתמש בזה, זה מאוד שימושי, כשהתמונה די מאוזנת. ועד יש לנו בעצם עוד פעמונים. פעמונים זה בעצם מה שראיתי לכם מקודם. בעצם אני לוקח איזשהו תדר 104, תדר 184, זה לא משנה, ודוחף אותו למעלה, כן, מדגיש אותו בצורה כזאת. כן, וגם כאן יש לי Q שבעצם מחליט האם יש לי שיפוע רוחב פס קטן, שאני רק את התדר הזה מעלה את ה-184, או שבעצם אני מעלה את כל התדרים שמסביבו גם בצורה שווה, הוא הכי למעלה, אבל הם גם קצת עולים בהתאמה על פי הסקאלה פה, וכן בחיתוך. זאת אומרת, אני יכול לחתוך את אותו תדר, את ה2 קילו, כן, ככה זה נשמע, ככה זה עם ה2 קילו, ככה זה בלי, וגם כאן ה-Q שלי בעצם ייתן את אותו, האם אני רוצה רק לחתוך את התדר הזה, או בעצם איזשהו תמונה קצת יותר רחבה. בדרך כלל אנחנו משתמשים בחיתוך, ב-Q, מה שנקרא גבוה בעצם ברוחב מאוד צר, וכשאנחנו מעלים, כדי לא לאבד הרמוניות, מעלים בווליום כמובן, כשאנחנו דוחפים תדר קדימה למעלה, אנחנו בדרך כלל ניתן Q יותר רחב כדי לא לאבד את ההרמוניות שסביב אותו תדר, להדגיש אותם ביחד, שזה שמע טבעי לאוזן, ולא משהו תלוש, אבל גם כל מקרה לגופו וצריך לשמוע. זה הפרמטרים, יש פה גם כן עוד מדף כן של הגבוהים, למעלה, למטה, כן, תדרים, עד איפה אני חותך, נכון? ומה ה-Q שלו, כמו שראינו מקודם. אז זה היה איקולייזר, איך משתמשים בו אנחנו בסרטונים אחרים, ושיהיה בהמשך בהצלחה לכולם, וכל טוב.